תוך פעם שבוע. פעמיים. חצי? אתה רוצה כזה? חצי כזה. אני מנוע, אני יכול לבוא חצי פעם שאף אחד לא מסתכל. סליחה. סלעות. אדון, על האש מה בא לך? שום דבר? מה יש לך להם? מה שאתה רוצה, קבב, חלבית, כבש, צלעות, דגים. יש לך איזה חתיכת דם. צלעות כבש יש? חתיכת דם. זה מנה דם. יש לך מנה? צלעות לא סלעות? לא, אין. נשים לך דם? תודה. נשים לו. נשים, אנחנו נאכל את היתר. אני שקר. חצי, מנה. לא, אין חצי.